בקיץ האחרון קרה דבר מאוד מעניין בחברה הישראלית. המחאה החברתית, שהסיסמה המרכזית שלה הייתה העם דורש צדק חברתי, בסופו של דבר הייתה מחאה שלא התמקדה רק בנושאים של מחירים או בנושאים של למי מגיע כמה. היה משהו יותר עמוק בבסיס של המחאה הזאת, שבעצם מנסה לספר סיפור חדש, סיפור שונה לחברה הישראלית, שמנסה לעשות איזשהו היפוך של השיח, ובעצם מהבחינה הזאת מאוד מאוד מעניין להסתכל על אותה מחאה חברתית כמעין מעבר אידיאליסטית, תפיסת עולם שבה בסופו של דבר האדם הוא פרט, הוא אטום, הוא אדון לגורלו, לתפיסה שהיא יותר שלמה, תפיסה יותר חברתית, תפיסה שבה בסופו של דבר לאנשים יש קשר אחד בין השני באופן שנותן לאדם את אותה יכולת להרגיש משמעות, להרגיש תקווה שעונה לצרכים החברתיים שלו, ובזה מצליח לייצר גם יחס יונה כלפי הזולת. הסיפור הוא בעצם בסופו של דבר המעבר מתפיסה שאפשר לכנות אותה מיליוני אנשים לבד. תפיסה כזו, תפיסה שבה באמת יש אוסף של אנשים קטנים שמתנהלים אחד עם השני במערכת יחסים די אקראית או מקרית, שזה בעצם תמונת העולם של החברה הפוסט-מודרנית בסופו של דבר רואה אותה, ובאמת תמונה כזאת שאפשר להגדיר אותה כתפיסת עולם יותר אורגנית, יותר שלמה, יותר קהילתית, שבה בסופו של דבר הפרט והחברה מקיימים איזושהי מערכת יחסים שהיא קצת יותר מאוזנת במובן הזה. זה כבר לא סיפור של אדם שאדון לגורלו, שנאבק בתוך הג'ונגל של החיים הקפיטליסטיים באופן שמצריך אותו לחגוג על חשבונו של האחר, לדרוס אותו ולהתנהג עליו בביטחוניות. יש ניסיון לבסס באמת שיח חדש, שיח שונה, שמבוסס גם על תפיסות עולם שרואות את האחר כדבר יותר רלוונטי וקרוב אליי, וגם כמשהו שבסופו של דבר מאמין שיש לנו צורך אמיתי בחברה. זה צורך אמיתי באיזשהו מרכיב שאפשר לנו לספר ביחד איזשהו מין סיפור משותף. ובזה להצליח באמת להתגבר על אותם חולאים שאנחנו מרגישים הרבה פעמים, לפעמים בלי שנדע, מתוך אותה חיים בעולם הפוסט-מודרני, תחושות הניכור, תחושות אובדן המשמעות, הבדידות וכו'. בסופו של דבר, כל העניין הזה מגיע גם לשאלה של תפיסת היחס שלנו כלפי האחר. האחר בתפיסת עולם כזו הוא זר, הוא שונה ממני, הוא מנוכר אליי. בהכרח, אם אני לא מרגיש קשר חזק גם לבני משפחתי או לבני העם שלי, אז גם ברור שמי שלא יהיה חלק מאותה קבוצה יזכה ליחס אחר. בסופו של דבר, האחר כזר הוא אדם שונה ממני, הוא אדם מאיים עליי, אדם שאני רוצה להרחיק אותו ממני, משום שאני לא מרגיש שהקרבה שלו אליי היא דבר שמועיל לי. זה אדם שאני תופס אותו כחפץ בסופו של דבר, ולכן אני מרחיק אותו כאשר הוא לא מתאים לי, וקרב אותו אך ורק לשם המטרות האישיות שלי ותו לא. כשאנחנו עושים את זה אחד לשני, בסופו של דבר זה יוצר דפוס מאוד מאוד מנוכר ומופרד. מצד שני, בתפיסה כזאת, אנחנו יכולים לראות את האחר כזולת. הפיכת האחר מהזר אל הזולת היא אותו מהלך שאפשר להגדיר אותו כמהלך המשמעותי שבעיניי תנועת המחאה מבקשת ליצור בסיפור המשותף שלה, ושממנו אנחנו גם יכולים ללמוד על הרלוונטיות שלו לחיים שלנו. עכשיו נשאלת השאלה היא, מה באמת הסיפור המשותף הזה? לאורך ההיסטוריה היו הרבה מאוד ניסיונות של בני אדם לספר סיפור משותף לעצמם, על בסיס דת, על בסיס שיוך אתני, על בסיס לאום ועל בסיס אידיאולוגיה. המאה ה-20 הצטיינה באמת בניסיון לאחד אנשים על בסיס אידיאולוגיות, על בסיס לאומי. בסופו של דבר, מה שזה יצר זה מצב שבו הפרט נרמס לטובת הכלל. שבו הכלל הופך להיות לדבר החשוב והפרט נובע את המקום שלו. המהלך הזה בסופו של דבר, בהקצנה שלו, הביא לאותה נקודה הזאת, שבה הכלל, מעצם היותו דבר שמדכא אנשים, הופך להיות דבר שיש להתנגד אליו, שיש לפרק אותו, ושמהווה איום.
אבל מאחר וזה השאיר את האדם בנקודה שבה הוא לא יכול לפתח לעצמו את אותם הדברים שהוא זקוק להם על מנת להרגיש תחושת משמעות, נוצר הצורך בסיפור חדש. ואז נשאלת השאלה, כמובן, מהו הסיפור החדש הזה, כיצד מספרים אותו, מי יכול להשתתף בו. זוהי בעצם הסיפור של החברה הישראלית, כמו שאני רואה אותו, מתוך מאמרות בקיץ האחרון, זה באמת הסיפור של ניסיון לחפש את אותו סיפור משותף, ואז באמת נשאלת השאלה, מה מביא את הסיפור המשותף הזה, כיצד הוא מתנהל, ומי הם השותפים שלו. הסיפור הזה מבוסס על ההנחה שאומרת שאף איש איננו אי. כלומר, שבסופו של דבר כולנו נטועים בתוך איזשהם מערכות חברתיות, משפחתיות, לאומיות, שאנחנו גדלים לתוכן, ואף אחד מאיתנו לא נולד לתוך ואקום. מאחר ואף אחד לא נולד לתוך ואקום, מה שאנחנו יכולים לראות זה שבעצם עולה הצורך ליצור חיבורים ולא ניתוקים. משום שמראש אנחנו מבינים שיש משהו טבעי באותם חיבורים, ולכן אנחנו רוצים לנסות לשחזר אותם במקום שבו הם הלכו לאיבוד, על חשבון אותם ניתוקים שאנחנו רגילים לתפוס כמציאות החיים הנורמלית שלנו, מציאות החיים הסבירה שאנחנו פועלים בתוכה. שוב עלה השאלה, האם החיבור הזה צריך להיות חיבור דתי, חיבור לאומי, חיבור כלכלי, חיבור אידיאולוגי וכו'. זוהי שאלה פתוחה שקשה לתת עליה את הדעת, אבל מה שברור זה שבסופו של דבר, אותו ניסיון לספר את הסיפור הזה, יכול גם לענות לנו בהרבה מאוד מחירים של הניסיונות האלה, או הניסיונות ליצור סיפורים חדשים שלא מתאימים. בואו ננסה לחשוב מה אומרת החברה הישראלית על הסיפור הזה היום. מהו הסיפור הישראלי? מהו הסיפור הישראלי החדש שהחברה הישראלית מנסה לייצר לעצמה? ואיפה נכנס לתוך זה שאלת היחס לאחר? אני חושב שבמובן הזה זה ברור שהציונות שהיוותה את הסיפור המכונן של העם היהודי בעצם מקום מדינה או מראשית המאה האקדמית הלכה לאיבוד באיזשהו מובן. התהליכים האלה של התפרקות הקולקטיב, של הפוסט-מודרניזם ושל ההאצה המופרטת של תהליכי הגלובליזציה ותהליכי הכלכלה הניאו-ליברלית הביאו גם לזה שמושג הציונות בהקשר הישראלי שלו, כמה שמחבר בינינו, הופך ונהיה לריק יותר ויותר. ולכן שהמחשבה על הסיפור המשותף חייבת לכלול גם את ההגדרה המחודשת של מושג הציונות והלאומיות הישראלית, באופן שבאמת יכול לענות על אותם הצרכים. ונשאל את השאלה, אז כיצד עושים את זה? כיצד זה יכול לקרות? כיצד אפשר לקחת חברה משוסעת, חברה מקוטבת, חברה שבטית, חברה שבה יש המון פערים בין קבוצות, בין אוכלוסיות, ולנסות ובכל זאת, על אף כל הקשיים, לנסות וליצור מהם איזושהי חברה יותר מלוכדת, שבה כולנו איכשהו יכולים להרגיש שייכים, מתוך באמת איזושהי הבנה שאין אדם שאיננו איש, שאין אדם שאיננו חלק מאיזושהי חברה, או שאיננו מעוניין באיזושהי צורה, לקיים מערכת יחסים כזו או אחרת עם הזולת שסביבו. בסופו של דבר, אני חושב שישנו רעיון מאוד מעניין, שהתגלגל בעצם גם במחשבה מערבית וגם במחשבה היהודית לדורותיה, שיכול לתת מענה על השאלה של הפער שבין הפירוד, בין הריחוק, בין השונות בין האנשים לבין היכולת לחבר בהם. הרעיון הזה נקרא גם רעיון אחדות הניגודים או הדיאלקטיקה, והרעיון הזה בעצם אומר שדווקא מתוך ההיפרדות בין אנשים, דווקא הריחוק ביניהם, דווקא השוני ביניהם, שנראה כמשהו בלתי פתיר, משהו שלא ניתן לחבר בינינו, הוא בסופו של דבר מה שגם גורם לנו לרצות ולהתחבר אחד לשני. שדווקא מתוך הניתוק הזה, דווקא מתוך מה שנראה כבלתי קשור לחלוטין, דווקא שם מתחבר בעצם סוד החיבור בינינו, ושבאופן טבעי לכאורה אנחנו יכולים באמת לחזור ולהתחבר שוב, דווקא מתוך זה שאנחנו מבינים שאותה שלילה של אחד את השני, אותו נתק בינינו לכאורה